חדשות הלילה מתחילות. טלטלה במערכת המשפט. יום סוער עבורי כשרת משפטים וכאישה. הפרשה החמורה נחשפת. אפי נווה, יושב ראש לשכת עורכי הדין, חשוד שקיים יחסי מין עם שופטת בתמורה לקידומה, ופעל לקידום שופט נוסף המקורב אליו. היא מעולם לא ביקשה ולא קיבלה דבר מאיש. הערב הובא נווה להערכת מעצר, מיד כל הפרטים. מדינה בסערה, אחרי שעות של המתנה, זה קרה. שלג החל לרדת בירושלים, מיד כל העדכונים על המערכת החורפית. האיום האיראני. ביום שבו משמרות המהפכה משיבים איום לנתניהו, דוח ישראלי חדש מדגיש את חומרת האיום מצפון. הקשר שבין סוריה לאיראן לחיזבאללה הוא כזה שכאשר נסלים למלחמה, היא לא תיגמר בחזית אחת. תעלומה באוסטרליה. משטרת מלבורן חוקרת חשד לרצח של סטודנטית ישראלית שגופתה נמצאה בתחנת רכבת. We would ask for anyone that may have dashcam footage, CCTV may have seen. וגם You ready me? Let's go again. נורווגיה חוקרת חשד שג'יי-זי זייף את נתוני האשמה של אשתו, הלוי ביונסה, בשירות הסטרימינג טיידל שבבעלותו. לילה טוב לכם, לילה סוער, אפילו סוער מאוד, ולא רק מבחינת מזג האוויר. אנחנו פותחות בפרשה המשפטית החמורה, שעכשיו כבר יש מאחוריה גם שם. יושב ראש לשכת עורכי הדין, אפי נווה, הוא החשוד המרכזי בפרשה החמורה. החשד, מינוי שופטים, תמורת שוחד. בית משפט השלום בתל אביב שחרר ערב את נווה בתנאים מקבילים, אחרי שנחקר מאז שעות הבוקר ביחידת להב 433. הוא חשוד בקיום קשר מיני עם חשודה נוספת, בתמורה לקידומה כשופטת. גם היא נעצרה היום ושוחררה מוקדם יותר למעצר בית. בפרשה מעורבים עורכת דין נוספת ובעלה השופט המקורבים לנווה, שזומנו היום גם כן לחקירה. גם שרת המשפטים, איילת שקד, שעומדת בראש המערכת ובראש הוועדה למינוי שופטים בארבע השנים האחרונות, צפויה להעיד בפרשה, אבל היא, חשוב להדגיש, לא חשודה. הנה התייחסות שלה מהבוקר. יום סוער עבורי כשרת משפטים וכאישה. בעקבות הפרסום היום בבוקר, ראינו לנכון הנשיאה חיות ואני לציין כי אנו סמוכות ובטוחות כי מערכת אכיפת החוק תמצה את חקירת הפרשה ותגיע לחקר האמת. ערב טוב, רום ליאור, תבנו. טוב, אפי נווה שוחרר הלילה למעצר בית, כך החליט בית המשפט. נכון, זה אמור לקרות ממש בדקות הקרובות. אפי נווה השתחרר ממעצר למעצר בית בין 8 ימים, כמו גם שתי החשודות הנוספות, אותה שופטת שלום, שזהותה עדיין אסורה בפרסום, גם עורכת הדין שלכאורה ניצלה את קשריה עם אפי נווה כדי לקדם את בעלה. אז בוא נלך אפילו צעד אחד אחורה וננסה לפשט את הדברים, את הפרשה ואת השחקנים המעורבים. אז סוף לשמועות ששמענו בימים האחרונים, קודם כל החשוד המרכזי בפרשה הזאת, אפי נווה, יושב ראש לשכת עורכי הדין, עד לפני כמה חודשים, וההסתבכות שלו עם כתב האישום שכבר הוגש נגדו, אחד האנשים הכי חזקים במערכת המשפט בישראל, עם יחסים מאוד קרובים לשרת המשפטים שקד, ממש סיכומים ביניהם בוועדה למינוי שופטים שהביאו למינויים שהם דחפו אליהם בצורה כמעט סיטונאית, אפשר לומר. הוא החשוד המרכזי בפרשה הזאת, החשד קבלת שוחד מיני ממי שהיום מכהנת כשופטת שלום, בתקופת המעשים, והחשדות עדיין לא מונתה לשופטת, והיא על פי החשד נתנה לו את אותו שוחד מיני בתמורה לקידום המינוי שלה כשופטת שלום. חשודה נוספת, עורכת דין מוכרת גם כן, שעל פי החשד ניהלה גם היא את אותם קשרים אינטימיים עם עורך הדין נווה, בתמורה לכך שהוא יפעל לקידום של בעלה, משופט שלום כיום לשופט מחוזי. צריך להדגיש, המשטרה אומרת לאותו שופט, אין שום קשר לפרשה הזאת, הוא לא ידע. וגם המינוי שלו, אותו קידום במינוי לא צלח בסופו של דבר. נכון, לא יצא בסופו של דבר אל הפועל,
אבל מה שכן, בית המשפט קובע ביחס לחשדות האחרים, יש בהחלט ראיות בשלב הזה שמצדיקות את המשך החקירה, את המשך המעצר, אמנם כמעצר בית, אבל בכל זאת משהו שיכול לעיין את המסוכנות משיבוש, מה שנקרא, כך שאפי נווה לא יוכל לשבש את החקירה, גם בזה הוא חשוד. עורך דינו, בועז בן צור, לפני מספר דקות, בסיום הדיון בבית המשפט, טען שכלל אין ראיות למשטרה, ושכל החקירה הזאת בכלל נוצרה בדרכים לא לגיטימיות. בואו נשמע את הדברים, אחר כך גם נסביר. הושגו ראיות שלא קדים, אני חושב שלא יכולה להיות מחלוקת על כך. אם פורצים לטלפון פרטי ושואבים משם מודעות, אז זה פעולה בלתי חוקית בעליל. אנחנו חושבים שהסיכוי שאפשר לקחת את ההודעות האלה, במרכאות להלבין אותם במסגרת חקירה משטרתית, ושהם תשמשנה כאיזשהו מצע ראייתי, אנחנו חושבים שזה מאוד מאוד קשה, שאלה של הקבילות. ואנחנו חושבים גם כשלעצמו, כשאין בראיות האלה במרכאות, אין בעצם שום ממש כדי שיכול לשמש איזשהו יסוד לקיים הליך פלילי. אבל צריך אולי להגיד, החקירה הזו מתנהלת מזה כשבועיים, היא מתפרסמת אומנם רק היום, אבל היא מתנהלת כבר שבועיים, כך שסביר להניח שראיות יש כאן, אחרת היא לא הייתה יוצאת לאור. נכון מאוד, ובאמת אותן ראיות, וזה גם מתחבר לדברים של עורך הדין בן צור, כנראה תכתובות בעלות אופי מיני בין אותה שופטת שלום היום, אז מועמדת לשיפוט, לבין עורך הדין אפי נווה. אז הוא עוד לא היה בוועדה למינוי שופטים, אבל כבר אז הוא אמר, יש לי את הבן אדם שלי בתוך הוועדה, וכבר אז הוא היה מאוד מאוד חזק. אנחנו זוכרים, אפילו התרברב בכך בעצמו בתחקיר עובדה בזמנו, שהיה לו אדם עושה דברו בוועדה. נכון מאוד, ולכן אותו קשר בין אפי נווה לאז המועמדת לשיפוט, כבר עכשיו מעלה חשד לפלילים. לגבי עורכת הדין החשודה הנוספת, שאפי נווה אמור היה לקדם את בעלה, החשדות הללו ככל הנראה כבר מתייחסים לתקופה שבה הוא כן היה חבר בוועדה למינוי שופטים. בואו נדבר על הריקושטים היום בעקבות הפרסום של הפרשה הזו, גם בלשכת עורכי הדין. זה החל עם אותה הודעת נבצרות של אפי נווה, אבל היו גם בכלל במערכת המשפט. ראינו מכתב משותף גם של השרה שקד, יחד עם נשיאת בית המשפט העליון. כל מיני דברים שאנחנו לא רגילים לראות שמעידים על חומרת הפרשה הזו. כן, אין ספק שהפרשה הזאת באמת מטלטלת את מערכת המשפט הישראלית, בגלל שהיא נוגעת למינויים ולקודש הקודשים, הוועדה למינוי שופטים. אז בלשכת עורכי הדין ראינו את אפי נווה מודיע על יציאה לנבצרות, עוד לפני שבכלל יכולנו להגיד מי הוא. כבר אז יכולנו להבין, אפשר להבין את זה גם עוד קודם. וחוץ ממנו באמת הודעה משותפת לשרת המשפטים שקד ולנשיאת בית המשפט העליון חיות, שבה הן גם פונות לשופטים במערכת המשפט, אומרות זה עוד אתגר שצפוי לנו, שגם אותו אנחנו נעבור. לסיום נגיד שיכול מאוד להיות שגם הן יזומנו לעדות, בגלל שבאמת הפרשה הזאת נוגעת לוועדה למינוי שופטים, שתיהן חברות בוועדה הזאת. יש לי תחושה שעוד נשב כאן ונדון בכך לא מעט. רום ליאור, תודה רבה, לילה טוב. תודה, לילה טוב. ומסערה אחת לסערה אחרת, הבטחנו. אמנם השלג הגיע באיחור אופנתי, אבל בשעות הערב הוא ירד גם בירושלים. יערה שפירה, נשאל אותך כך, בבירה ציפו ליותר? כן, אז שלג ירד לפרקים במהלך הערב ברחבי ירושלים, בעיקר בשכונות הגבוהות יותר, ראינו אותו גם נערם על הרצפה. אנחנו כאן בגילו, אז אפשר לראות טוב טוב את השלג. לא בכל מקום זה היה כך, היו אזורים שבהם זה היה מין שלג דק יותר, שלא הצלחנו לראות אותו על הרצפה, אבל מי שחיפש מספיק הצליח למצוא גם את המקומות שבהם היה אפשר לראות את העיר לבנה. למרות זאת, אין ספק שהערכות של העירייה ושל המשטרה הייתה לאירוע מזג אוויר קיצוני בהרבה מזה. העירייה הכינה מראש 150 מפלסות שלג, 250 טונות מלח שיהיו מוכנים לפיזור על הרצפה אם יצטרכו לפתוח את הצירים. זה דבר שלא יצטרכו לעשות אותו כרגע. גם אנשי שלג, אנחנו נצטרך להמתין לאירוע השלג הבא כדי שנוכל ממש לבנות. כן, תודה רבה, יערה. ואנחנו עוברים לכתבנו בצפון, רובי אמרשלג, שם כבר יש באמת שלג אמיתי, לא כמו זה בירושלים שרק התכוננו אליו. לילה טוב, כן, אז תראו את המראה היפה הזה כאן בצפון רמת הגולן. שלג, שלג יבש, כמו שצריך, שהולך ונערם. זה לא הפתיתים האלה שמדברים עליהם שם בירושלים, כשאתם מפנטזים לכם שלג בבירה. זה הדבר האמיתי, זה כאן במורדות החרמון. בחרמון, כבר בשעות הצהריים החל לרדת שלג כבד, ולאט לאט הוא הולך ויורד לכיוון יישובי צפון רמת הגולן. כאן במג'דל שמס יש, נכון לשעות הלילה, כ-5-10 סנטימטרים של שלג. השלג מגיע כרגע עד לקו רוחב מרום גולן.
גולן, אין זיוון, דרום המזה זה כבר גשם שמעורב בשלג, וכולם מחכים לראות את השלג שיגיע גם להרי הגליל, שם לא לקחו סיכונים, היום בצהריים כבר שחררו את התלמידים בצפת בשעה 13:30, מחשש שהשלג יחל כבר בשעות הצהריים, אז הם הרוויחו חצי יום בבית, הם יושבים ומחכים לשלג. מה לגבי שאלת השאלות, הלימודים מחר, על כך תתקבל החלטה מחר בשעות הבוקר, בהתאם לשלג שירד כאן ברמת הגולן, בסביבות 5 בבוקר, יצאו סיירים אל הכבישים, יבדקו האם האוטובוסים, האם ההסעות, יכולות להסיע את התלמידים אל בתי הספר, כך גם במקומות אחרים בגליל ובגולן. יש כאן הערכות מאוד גדולה של כוחות ההצלה, כולם מוכנים לכל תרחיש שלא יהיה, ומילה על היום שאחרי, זה המקום לקרוא לכל המטיילים שיגיעו לכאן, לנהוג כמה שיותר באחריות, כמה שיותר בזהירות, לא לחצות גדרות ברמת הגולן, מחשש להימצאות מוקשים. בהחלט, רובי, תודה, ולא נפקיר גם את תושבי הדרום, שלום איציק זוארץ, כי גם אצלכם החל לרדת לפני שעה קלה שלג. נכון, דניאלה, גם אנחנו מקבלים את מנת הלבן שלנו, וזה מגיע אחרי יום לא פשוט כאן בדרום, רוחות חזקות, אבק הרבה מאוד, אורך ממש לאורך כל הגזרה, ראינו את הרוחות הזאת בכביש הערבה שהקשו מאוד על הנהגים, והאורך הכבד כאן בבאר שבע, היה גשם שירד ממש לפרק זמן קצר וצבע פה פשוט הכל בחום, ממש ממש לא נעים. אבל בשעות האחרונות יורד גשם ששוטף את כל החול, וממש בשעה האחרונה שלג בפסגות הגבוהות, גם ביישוב שנמצא במועצה האזורית תמר הר המסע, וגם באזור יתיר, ותראי את התמונות האלה, דניאלה של הילדים משחקים בשלג, הכל נצבע שם לבן, המקומות האלה נמצאים על הרים גבוהים מ-800 מטרים מעל פני הים, ובגלל זה אנחנו רואים אותם נצבעים בלבן. אז גם תושבי הדרום, מי שרוצה ליהנות מהשלג לא צריך לנסוע לצפון או לירושלים, חצי שעה נסיעה מבאר שבע, וגם אתם יכולים ליהנות מהשלג. אנחנו כמובן מקווים מאוד שהוא יישאר עד מחר. בהחלט, איזה תמונות יפהפיות. איציק, תודה רבה, ותודה גם לרובי ויערה, כל כתבינו האמיצים בשלג. בוא נחזור לגבול הצפון עם עניינים שקורים שם חוץ ממזג האוויר. מפקד משמרות המהפכה של איראן מגיב על האיומים שהשמיע אתמול ראש הממשלה נתניהו בטקס חילופי הרמטכ"ל, ומשגר איומים משלו. הגנרל אלי ג'אפרי אמר היום שעל ישראל לדאוג מהיום שבו הטילים האיראנים ייפלו על ראשי הציונים. לדבריו, הנוכחות של הכוחות הצבאיים האיראניים בסוריה תימשך, והוסיף שהאיומים של ראש הממשלה נתניהו ריקים מתוכן ולא יישאו תוצאות. הדברים האלה מסתדרים עם מה שאומרים במכון למחקרי ביטחון לאומי, כאן, בישראל. המכון שהגיש היום את דוח הערכה האסטרטגית לנשיא המדינה מעמיד בראש האיומים על ישראל בשנה שלפנינו את מלחמת הצפון הראשונה. מה זה אומר? מלחמה משולבת עם צבא סוריה, עם כוחות איראנים בסוריה ועם חיזבאללה, כל זה לצד חזית נוספת מול ארגוני הטרור ברצועת עזה. איום נוסף העולה מהדוח הוא ההידרדרות במצב הביטחוני ביהודה ושומרון. חוקרי המכון, בראשו עומד האלוף במילואים עמוס ידלין, ממליצים לעבוד בתיאום עם ארצות הברית כדי להכין תוכנית מדינית וצבאית משותפת כדי לעצור את איראן. הקשר שבין סוריה לאיראן לחיזבאללה הוא כזה שכאשר נסלים למלחמה היא לא תיגמר בחזית אחת. אנחנו מצביעים על זה שהצבא צריך להתכונן לזה. יש משאבים שהם משאבים קריטיים והם צריכים להיות מוכנים לכל החזיתות. נשמע מלחיץ. עכשיו לקצה השני של העולם, עד אוסטרליה, שם עולה היום חשד לרצח צעירה ישראלית. משטרת מלבורן פתחה בחקירת מותה של איה סעיד מסאווה, סטודנטית בת 21 מבאקה אל גרבייה, שגופתה נמצאה בתחנת רכבת בעיר. קונסול ישראל בקמברה, ניר אובינוף, מסייע בעברת הגופה לקבורה בארץ. כלי תקשורת מקומיים דיווחו שהצעירה הותקפה, ואילו השוטרים ביקשו סיוע מאזרחים שהיו עדים לאירוע הזה. It's apparent or it seems that the female has been assaulted, and so that's really all I'm prepared to say at this day. We would ask for anyone that may have dash cam footage, CCTV, may have seen anything here, anything that could be a small piece in the jigsaw puzzle. כן, ממשיכים.
ממשלה של זומבים, כך מכנה היום ראש האופוזיציה בפרלמנט הבריטי, את תרזה מיי, אבל הוא לא מצליח לסחוף את הפרלמנט להצבעת אמון ולהקדמת הבחירות. The eyes to the right, 306. The nose to the left, 325. On a point of order, Mr. Speaker, I'm pleased that this House has expressed its confidence in the government tonight. I do not take this responsibility lightly, and we will also continue to work to deliver on the solemn promise we made to the people of this country to deliver on the result of the referendum and leave the European Union. כן, והניצחון הקטן הזה קורה יממה אחרי ההפסד הגדול ביותר בהיסטוריה המודרנית של ראש ממשלה בפרלמנט הבריטי, כשהפרלמנט דחה ברוב עצום את הסכם הברקזיט שמיי השיגה עם האיחוד האירופי. נאמר לילה טוב לאנטוני ימין, כתבת כאן באירופה. אז הפרלמנט נותן הפעם את הגיבוי הזה למיי, אבל באותה נשימה גם דוחה את המתווה. אז איך בדיוק ממשיכים מכאן? כן, לילה טוב דניאל. אז אני לחלוטין מסכימה איתך כמובן שהניצחון של מיי הערב היה הרבה פחות מרשים מהכישלון שלה אתמול, אבל עכשיו שברור שהיא נשארת ראשת הממשלה, אפשר באמת לחזור ולהתעסק בבעיה האמיתית, והיא בעיית הברקזיט. על פניו, למיי יש עד יום שני להגיש לפרלמנט הבריטי פתרון חלופי למעשה לעסקה שלה שנדחתה רק אתמול בערב, ולא בלתי סביר שאנחנו נראה את מיי ממריאה לבריסל על מנת לנסות ולהשיג באמת הסכמות חדשות, דברים חדשים, כל מיני שיפורים כאלה ואחרים. צריך לומר דניאלה, בשבועות האחרונים האיחוד האירופי אמר שוב ושוב כי לא יהיה מסע ומתן מחודש, אבל הנה היום אנחנו כבר רואים כיצד הרטוריקה הזו משתנה. קנצלרית גרמניה אנגלה מרקל אמרה רק הבוקר שיש מקום לדיונים נוספים, ונשיא צרפת אמנואל מקרו אמר אפילו שיש מקום לשיפור של סעיף אחד או שניים. בינינו דניאלה, גם כאן באיחוד האירופי יש נשימת רווחה בשעה האחרונה. גם כאן באירופה מעדיפים להמשיך ולהתעסק עם ראשת ממשלה שהם כבר מכירים, מאשר להתחיל את כל התהליך מההתחלה עם ראש ממשלה חדש. כן, אז נשמע ששני הצדדים ילכו לתיקונים הדדיים. אני אשאל אותך אולי צד אחד קצת יותר רחוק, מה הסיכוי שבריטניה תלך בסופו של דבר למשאל עם נוסף על העניין הזה? אז דניאלה, כל מי שיגיד לך עכשיו שהוא יודע מה הולך לקרות בבריטניה, הוא פשוט שקרן. כלומר, באמת שכרגע, באמת כל האופציות על השולחן, כולל משאל עם נוסף, תרזה מיי הזהירה מפניו רק לפני יומיים, טענה שאם ידחו את ההסכם שלה, יש סיכוי ממשי שזה יקרה. אני מניחה שלפני שבאמת תלכו לצד כזה דרסטי, שגם יעשה קצת צחוק מבריטניה ומהאיחוד האירופי כולו, ינסו למצוא איזשהו פתרון אחר. היום באיחוד האירופי אפילו לא שוללים את האופציה שהברקזיט יידחה לשנת 2020. אני אומרת שהכי בטוח זה לפחות לחכות עד יום שני, לחכות ולראות מה יהיה שם. טוב, נאלץ להמתין לסבלנות. עוד עניין אחד, כי בתוך כל הבלגן הזה, אפילו ישראל ככה מצליחה להשתחל לתוך הדיון. כן, נכון מאוד, דניאלה. את מכירה את זה? שאנחנו הישראלים אוהבים להידחף לכל מקום? אז איכשהו הערב זה קרה ממש שניות אחדות לפני ההצבעה הדרמטית הזו, הצבעה שרבים בעולם צפו בה. שמענו גם את שמה של ישראל. למעשה חבר פרלמנט מטעם השמרנים תוקף בחריפות את ג'רמי קורבין, מזכיר לו גם את העבר האנטי-ישראלי שלו, שלא נאמר את העבר האנטישמי שלו. בואו נשמע. Well, it was fascinating to discover that the Right Honourable Gentleman, the Leader of the Opposition, was there when a wreath was laid. Shocking. A wreath was laid to commemorate those who were involved in the massacre at the Munich Olympics of Israeli athletes. כן, תודה רבה לאנטוניה. מכאן אנחנו עוברים למעקב אחר עלילות העיתונאית הקווייטית, פג'ר הסעיד, שהעניקה ראיון לכאן חדשות. בקווייט מסרבים להירגע, ואחרי המתקפה עליה ברשתות החברתיות, דורש כעת עורך דין במדינה להעמיד אותה לדין על פגיעה בביטחון המשטר, לא פחות. לילה טוב לכתב בעולם הערבי, רועי קייס. אתה עשית את הרעיון הזה עם הסעיד, הוא עורר סערה לא קטנה. סערה לא קטנה, ואני מציע ברשותך שנראה חלק מהאזכורים בתקשורת הערבית ממש מהימים האחרונים בנוגע לרעיון שקיימנו איתה, הנה.
الطرف الآخر. خطوة مثيرة للجدل تسببت في غضب الجمهور العربي، أجرت الإعلامية الكويتية فجر السعيد حوارا مع التلفزيون الإسرائيلي داعية إلى التطبيع مع إسرائيل. ظهرت الكاتبة الكويتية على قناة كان 11 إسرائيلية مع الصحفي روي كيس. عاجبينك الإسرائيليين؟ روحي عيش معهم في تل أبيب، اتركيها الكويت. טוב, אז רואי קייס כבר סלב בקווייט, את זה הבנו, אבל באמת איזה תגובות מתקבלות לרעיון הזה? אז סך הכל באמת יש מתקפה תקשורתית, וזה אפילו חורג מהמתקפה התקשורתית, כי כמו שציינת, יש עורך דין שהגיש תלונה נגד סעיד לפרקליטות שם בקווייט, בדרישה להעמיד אותה לדין, בגין משהו קורה מרידה במשטר, היא לא ממש מתרגשת, וגם בראיון לרשת אל-ערבי אמרה שהיא לא ממש מתחרטת על הראיון הזה. אבל יש גם חדשות טובות, דניאלה. יש אנשים בקווייט שכן הביאו תמיכה בסעיד. זה לא הרבה, אבל יש פובליציסט קווייטי שפרסם כמה ציוצים ברשתות החברתיות, ואמר כמו סעיד שישראל היא עובדה מוגמרת ושצריך לנרמל את היחסים איתה. הוא קיבל איזה שהם מסרים שהוא יוריד את הציוצים, הוא לא הסכים. אנחנו ניסינו לראיין אותו, בהתחלה הוא הסכים, אבל אחרי זה, ברגע האחרון, הוא התייעץ עם עורך דינו, שאמר לו, אל תעשה את זה, כי אתה עלול להיפגע. בואי נשמע קטע משיחה שערכנו איתו, שיחה כמובן שאנחנו לא מזהים אותו. הנה. التصوير في لدولة لا تربطنا بينها أي علاقات دبلوماسية في مقاطعة الدستور يخول أي شخص يفعل قضية الآن تعرف فجر السعيد علاقتها مع التيار الإسلامي وكذلك المعارضة فهم رفعوا الآن عليها قضية وحجرونك معها טוב, החשש שלו כמובן די מובן. נכון, אמרנו שגם שכאשר הקרקע תוכשר, כלומר שהדברים יירגעו אז אולי הוא יסכים. אבל צריך להגיד שזה לא פשוט בעבור אנשים בעולם הערבי להתראיין בצורה גלויה לתקשורת הישראלית. בחודש שעבר אנחנו היינו עדים לפרשה מאוד מעניינת של חוקרת מצרית בשם מונה פרינס, שהיא הצטלמה עם שגרירנו בקהיר דוד גוברין בזמן חג החנוכה. היא רצה לספר על זה בפייסבוק, וזה עורר המון סערה במצרים, תלונות נגדה, גם של עורכי דין שאמרו שהיא בגדה במדינה. ואנחנו גם אז ניסינו לדבר איתה, והיא הסכימה להפתעתנו להתראיין. בוא נזכר בקטע מהרעיון הזה. انا ما عنديش حاجه في القانون تجرم ان انا اتواصل مع الاسرائيليين او اتعامل معهم انا لا امثل اي جهه رسميه انا بكلم انا مونا برينس انا كل تصرفاتي قانونيه وفي العلن فهخاف من ايه טוב, אתה המחנה המשותף של שני העניינים הללו, אבל בוא ניקח רגע את הצד החיובי של הדברים, כי יש איזושהי התעוררות בעולם הערבי בכל הנוגע להכרה, נכון. או נרמול עם ישראל. נכון, גם אם זה לא נעשה בצורה פומבית כמו שאנחנו ראינו את פרינס או את סעיד, אין ספק שיש יותר ויותר אנשים שכן רוצים להיות בקשר עם ישראלים, רוצים כן לדבר, להגיד דברים חיובים, אבל כאמור החשש עדיין מורגש, זה חשש לחיים, למשפחה, אובדן של מקום העבודה, וגם כמובן הסביבה, זה עדיין קשה, והדוגמאות האלה כמו שראינו הן מאוד מעטות, כמו דוגמאות בדמות פרינס וסעיד, מקווה שזה ישתנה. אבל אולי עידו זה תחילתו של משהו חדש. אולי. לא ניפרד ממך, אתה יודע, כל כתבים פה היום עושים סבב מזג האוויר, גם לך יש משהו עבור. גם אצלנו בגזרה לא חסר, אז יש היום, אנחנו מקבלים ממש בשעות האחרונות לא מעט דיווחים על שלג, גם בשטחים הפלסטינים, אנחנו מקבלים דיווחים על שלג בחברון, גם אפשר לראות תמונות הנה מכיפת הסלע, יש גם שלג בדמשק למי שדואג, גם בירדן, גם בלבנון, אז יש משהו משותף בערב שאפשר להסכים עליו. כולנו נהנים הערב מהשלג. רועי קייס, תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב. טוב, ואחרי כל אלה תתפלו, עוד נותרו כמה עניינים מסביב לעולם. בדיוק בשביל זה, גם הלילה קיבלנו מהחברים בעולם היום, מסביב לעולם ב-120 שניות. הנה. Kochany prezydencie Pawle, stoimy u progu Urzędu Miejskiego w Gdańsku. Nie ma ciebie z nami. cargar con una familia donde tú no tienes cómo ayudarla ni cómo mantenerla, pero yo creo que debemos tener, lo que menos debemos perder es la esperanza.
Die Soldaten vom Baupionierzug des Militärkommandos Steiermark, 32 sind es ganz genau, haben in diesen Minuten begonnen, den Speisesaal des Hotels hier von den Schneemassen freizumachen. Mir ram ha sobai dae ban ma meul suun sat mien tasapheap saat sroh saat hai nang tam phlau mien tasapheap saat מוזיקה עכשיו, אבל דווקא לא מהצד הנעים לאוזן. השלטונות בנורווגיה פתחו בחקירה נגד הראפר ג'יי-זי בחשד שזייף נתוני השמעה של אשתו, ביונסה, ושל שותפו קניה ווסט. You ready, B? Let's go again. Look for me, young B, cruising down the west side highway. לילה טוב, כתבת התרבות שני נחשוני. טוב, זה עושה חשק לרקוד, אבל... לבשתי את השיער של ביונסה ובאת. בדיוק, אנחנו אבל בעניינים... זה דבר לא מחמם בלילה כזה. אנחנו בעניינים אחרים, ביונסה וקניה ווסט צריכים שיזייפו בשבילם נתוני השמעה. כנראה שלא. יש להם הרי מספיק כסף ותהילה ואהבה ואהדה, אבל בכל זאת כן צריך להסביר פה במה מדובר. שירות הסטרימינג טיידל הוא שירות סטרימינג שבבעלותו של ג'יי-זי וגם עוד כמה שותפים מפורסמים, ששם לעצמו למטרה להילחם או להיות אלטרנטיבה לשני הענקים, ספוטיפיי ואפל מיוזיק. הוא הציע שתי אלטרנטיבות אל מול אלה, הוא רצה גם לשדר שירים באיכות טובה יותר, קצת ככה לאנשים שממש חשוב להם איך נשמעת המוזיקה שלהם, אבל יותר מזה של האומנים שמיוצגים שם יקבלו תמלוגים גבוהים יותר. זה משהו שמאוד הפריע לאומנים. אנחנו זוכרים את השביטה של טיילור סוויפט מול ספוטיפיי ואפל מיוזיק וכל הדברים האלה, שבסופו של דבר זה מה שמדבר אל האומנים. אז זה אמור להתחיל כאיזשהו מיזם דווקא מאוד חיובי לכל הצדדים. הייתה פתיחה ככה מאוד מאוד חגיגית. בדיוק, ההשקה אנחנו זוכרים הייתה מאוד גדולה. אפשר אפילו לראות איזשהו קטע מההשקה הזו שבה כל הכוכבים חוגגים בשורה. Jimi Hendrix once said that music doesn't lie. If there is something to be changed in the world, then it can only happen through music. An overstatement? Maybe. But maybe not. After all, there is truth in the old adage that music makes the world go round. כן, אלא שמיוזיק לי, במקרה הזה, בכל אופן. כן, אז עכשיו מה שטוענים זה ככה. יש איזשהו עיתון בנורווגיה שחקר את נתוני השמעות. אומרים שגם אלבומו של קניה ווסט, Life of Pablo, וגם למונייד של ביונסה, זכו למאות מיליוני השמעות, כשבפועל, לפי בדיקות שנעשו בעיתון הזה, בטיידל יש רק 3 מיליון מנויים רשומים. מעט מאוד. כולל כאלה שהם אפילו בתקופת ניסיון. זאת החישוב, אמרו שבשביל שנגיד האלבום של קניה ווסט יגיע לנתונים האלה ב10 ימים, היה צריך שכל אחד מ3 מיליוני המנויים ישמע את האלבום 8 פעמים ביום ב10 מי מאיתנו לא עושה את זה? בוודאי, לפי שעון הרי אנחנו שמים את זה ומזכירים לשים פליי על האלבום. אמרו, משהו פה לא הגיוני, והתחילו לחקור. ועכשיו הם טוענים שהגיעו אליהם נתונים פנימיים מתוך החברה. החברה בינתיים מכחישה הכל, אומרת ששום דבר מזה לא נכון, שהמידע שעליו נשען העיתון הוא מידע שקרי, שלא היה ולא נברא. עכשיו, למה בכלל צריך לזייף נתונים? שאלת עוד קודם, בגלל שאיך שזה עובד בחברות האלה, ככל שמשמיעים אותך יותר, זה לא בדיוק השמעות, זה streams, נקרא לזה, בעברית אולי אפשר לתרגם לזה להזרמות. אבל ככל שעושים את זה יותר לך, בעצם אתה מקבל יותר כסף. הכסף הזה הוא לא מהאוויר, הוא לא סתם, הוא על חשבון אומנים אחרים שמיוצגים בטיידל. ושם התחילה התרעומת, שכביכול ביונסה וקניה ווסט, נעשה שם איזשהו עיוות בנתונים, כדי שהם ירוויחו יותר כסף, על חשבון מי? חברים האחרים שמיוצגים שם. ואם זה נכון, החברה כמובן מכחישה הכל ואומרת שהם נשתפים פעולה עם החקירה וכו' וכו'. אם זה נכון, זה כבר מביך מאוד. טוב, פרט אחד ככה תפס לי את האוזן בתחילת הדברים. למה כל החקירה הזו מתנהלת דווקא בנורווגיה? כי החברה של ג'יי-זי, טיידל, היא פרקטיקלי נורווגית. הוא קנה אותה מחברת אם נורווגית, וכל העסקים היו מבוססים שם, ולכן גם החלה החקירה שם, ומה שתפס את האוזן שלך, כנראה גם תפס את האוזן של עיתונאים נורווגים שהחליטו לחקור את העניין הזה. יש גם עכשיו איזושהי חקירה שהתחילה והיא ממש ממש בחיתוליה. טוב, אז נמתין כמובן לתוצאות החקירה, אבל אני רק אשאל אותך,
בכל זאת מדובר בסופרסטרים ברמה בינלאומית, זה משהו שיכול להשפיע עליהם באיזושהי צורה? אולי תדמיתית, כן, זה לא כל כך נעים, אבל בסוף, בואי, זה ג'ייזי וביונסה, הם המלך והמלכה של עולם ההיפ-הופ. קשה לי להאמין שזה ממש יפגע בהם, גם מזה הם יצליחו לצאת. כן, מכה קלה בכנף, כמו שמישהו פעם אמר. מישהו. שני נחשני, תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב. אנחנו חוזרים למזג האוויר עם התחזית שצפויה לנו לימים הבאים. הלילה עוד ירד גשם מהצפון ועד הנגב, מלווה בסופות רעמים וברד. יש חשש גם לשיטפונות ולהצפות. בפסגות הערים, וזה אומר, גם בירושלים ירד עוד שלג. לא הרבה, אבל בכל זאת שלג. במהלך הלילה התמעטו המשקעים ומחר עד הצהריים עדיין ייתכן גשם קל. בסוף השבוע כבר תהיה עלייה קלה במידות החום. רגע לפני שנפרדים, תגידו לילה טוב למונס דבור, שיהפוך בקרוב לכדורגלן הישראלי היקר בהיסטוריה. חלוץ נבחרת ישראל הגיע היום לספרד ויחתום בסביליה, מצמרת הליגה הספרדית. המעבר אמור להתרחש רק בסיום העונה הנוכחית, אבל כבר עכשיו דבור שובר את סיאו של אייל ברקוביץ', כשחקן הישראלי היקר אי פעם. ברקוביץ', נזכיר, הגיע לפני 20 שנה לסלטיק הסקוטית, תמורת כ-7 מיליון לירות סטרלינג של אז. ואילו על פי הדיווחים כעת, סביליה תשלם לרדבול זלצבורג האוסטרית של השייך דבור כ-15 מיליון יורו. שיהיה בהצלחה. זהו זה, אנחנו סיימנו. במקרה ופספסתם או שאתם רוצים לצפות שוב, כל התוכניות שלנו מחכות לכם בערוץ של כאן חדשות, ביוטיוב, באתר וגם ביישומון של כאן. לעדכונים שוטפים עקבו אחר כאן חדשות בטוויטר. נודה גם לטל בוסידן שתרגם אותנו לשפת הסימנים. תודה, טל. אנחנו נהיה כאן גם מחר, כרגיל, ב-10:30, מיד אחרינו פגישה עם רוני קובן, שיהיה לכם לילה טוב ומושלג.